Papa, que ni se ajusta. למה כי לא מהיר ככה? לפתוח את המחסומים ולחזור, אבל כמה זמן לא לפתוח מחסומים? יש לה את זה גם לפתוח. אז זה הרבה שיש בעיה במחסומים, אתם רוצים שתגרו אותה. צריך גם לפתוח למחסומים הדרומי, להשאיר את זה פתוח. אבל הקהל. בסדר, שאלה, תשימה.